שלום לכם. השר רחבעם זאבי גנדי היה אמנם שנוי במחלוקת בזירה הפוליטית. איש צבא ותיק, לוחם הפלמ"ח, אלוף פיקוד המרכז, שכמו רבים אחרים עם שחרורו, הצטרף לפוליטיקה. בתפקידו האחרון היה שר התיירות בממשלת אריאל שרון הראשונה. זאבי הצליח להכעיס רבים, בעיקר מקרב ערביי ישראל, בדעותיו, לפיהן יש לבצע טרנספר, העברת אוכלוסייה לערביי ישראל. זאת על מנת שלא ליצור בישראל גיס חמישי. כידוע, הוא נרצח בשנת 2001 בחדרו בבית המלון היאט בירושלים על ידי חוליית מתנקשים פלסטינים. 4 שנים אחרי, בשנת 2005, התקיים בכנסת דיון סביב הצעת חוק הנצחת מורשתו של זאבי. חברי הכנסת הערבים, ולא רק הם, יצאו נגד מה שכונה מורשתו. הנה כך זה היה. רחבעם זאבי נולד בירושלים ביום ח' בתמוז התרפ"ו, 20 ביוני 1926, ונרצח בירושלים על רקע לאומני, בהיותו נבחר ציבור, ביום ל' בתשרי התשס"ב, 17 באוקטובר 2001. מטרותיה של הצעת חוק זו, שיזמו חבר הכנסת אריה אלדד וקבוצת חברי כנסת, והמובאת בהסכמת הממשלה, הן להנציח את זכרו ולהנחיל לדורות את פועלו ומורשתו של מי שהיה אלוף בצה"ל, חבר כנסת ושר בממשלות ישראל בתחומי ההיסטוריה, הגיאוגרפיה והארכיאולוגיה של ארץ ישראל, שבהם ראה חשיבות רבה ופעל לקידומם. הצעת החוק קובעת דרכים שונות ליישום מטרותיה. ראשית, מוצע להקים מועצה ציבורית אשר תורכב מעובדי מדינה, נציג צה"ל, נציגי עמותת מורשת גנדי ונציגי ציבור, שתפקידיה יהיו בין השאר לעקוב אחר ביצועו של החוק, להמליץ לראש הממשלה בנושאים שונים הקשורים ליישומו ולהגיש הצעת תקציב להשתתפות אוצר המדינה בהפעלתו. מוצע גם לקבוע כי ביום ל' בתשרי, יום הרצחו של רחבעם זאבי, יתקיים טקס זיכרון ממלכתי בסמוך לקברו, ובמחנות צה"ל יוקדש זמן ללימוד פועלו. כן מוצע לקבוע כי משרד החינוך יקצה מלגות מיוחדות לעבודות מחקר הקשורות למטרות החוק. על פי הצעת החוק, השתתפות אוצר המדינה בהפעלת החוק תיקבע בחוק התקציב השנתי, ומוצע כי ייקבעו גם מבחנים לתמיכה במוסדות ציבור אשר עיקר פעילותם מוקדש להגשמת מטרות החוק. אדוני היושב-ראש, ההסתייגות שלי איננה הסתייגות פרטנית כזאת או אחרת. ההסתייגות שלי באה לבטל את החוק מעיקרו. היא באה לבטל את החוק מעיקרו משום שאם החוק הזה יעבור, מדינת ישראל תהיה המדינה הראשונה בעולם, בוודאי בעולם המתוקן, אבל גם הלא כל כך מתוקן, שמנציחה אדם שתורתו נחשבת בין העמים לפשע בינלאומי. ועל פשעים מן הסוג הזה אנשים עומדים למשפט היום גם בפורומים בינלאומיים. מדינת ישראל תהיה המדינה הראשונה בעולם שכוללת בספר החוקים שלה חוק שנועד להנציח אדם שרישומו העיקרי בחיים הפוליטיים של מדינת ישראל היה תורת הטרנספר. אני מניח, הרי גם אתם מתביישים בזה, תכף אני אוכיח את זה. ספר החוקים של מדינת ישראל, אני מעריך, יסמיק מרוב בושה כאשר החוק הזה יעבור, אם הוא יעבור, ולהוותנו קרוב לוודאי שהוא יעבור. מדוע החוק הזה פסול? אפשר להוכיח את הפסלות שלו, אדוני היושב-ראש, מתוך עמדתם של יוזמיו. אולי לא תאמין, אבל יאמן שהיוזמים בעצמם הודיעו בוועדת החינוך
שהם לא מבקשים שבמרכז ההנצחה הזה ילמדו, יחנכו, ינחילו את תורת הטרנספר. זה לא. זה לא. נמסרה הודעה מפורשת, היא כתובה שחור על גבי לבן, עלי פרוטוקול של חבר הכנסת אלדד, שהמרכז הזה לא נועד כדי ללמד, לחנך, להנחיל את ערך הטרנספר. מזה צא ולמד, אבל זה מה שכתוב, צבי, אתה יכול הרי לצווח כיחוך יד מחר. זה מה שנכתב בפרוטוקול, על סמך זה החוק עבר בוועדת החינוך, וכנראה שזו כבר עובדה. זאת אומרת, שיוזמי החוק בעצמם לוקחים לעצמם יומרה לבטל מיני ובי את המשנה של המנוח, זכרו לברכה, רחבעם זאבי, גנדי, ואני שואל, מי שם אותם? האם גנדי בעצמו הסמיך אותם? האם הוא היה מסכים שיפרידו בינו לבין תורתו? חבר הכנסת שריד, נדמה לי שהמקור שממנו נחל, גנדי את התורה הזאת, היא הייתה באחד מהזרמים של הציונות. אדוני היושב ראש, אתה רוצה לתת יתר תוקף, יתר לגיטימציה, יתר כשרות לרעיון הטרנספר? חס וחלילה. בסדר, אז תנועתי התנגדה לזה תמיד. יפה, אז מה דעתי על... תנועתי התנגדה לזה תמיד, לכל טרנספר. מכאן ולהבא אין יותר הערות מצידי זאת אומרת, כך, לסכם את הדברים עד לרגע זה, הייתי אומר כך, יוזמי החוק הם בעצמם בולשים ונחלמים מתורת הטרנספר, אני מקווה, או שמטעמים אופורטוניסטיים הם הודיעו מה שהם הודיעו בוועדה, שעניין הטרנספר לא ייזכר ולא ייפקד במרכז החדש, והנקודה השנייה, שאני באמת אינני יודע, האם יוזמי החוק קיבלו ייפוי כוח מרחבעם זאבי בעצמו כדי לבוא ולומר שאת גולת הכותרת של משנתו, היא לא תיזכר בכלל במרכז שנועד להנציח אותו. שאלה שנייה, אדוני היושב ראש, איך בכלל רעייתו זה לא הוא? רעייתי זה לא אני, גם לו הייתי רוצה, היא לא הייתה מקבלת את זה, רעייתי. רעייתי היא לא אני, נניח שאני רוצה, אז היא מוכנה להיות אני? אני מוכן, היא לא מוכנה. עכשיו אני רוצה לומר משהו שקשור בחינוך. אולי בזה אנחנו מבינים משהו, אולי לא, אינני יודע. איך בפועל תתבצע ההפרדה הזו, אדוני היושב ראש? אני אתאר לך מצב, שווה בדמיונך. באים תלמידים למרכז, ותלמיד אחד, שאולי שמע משהו, יש לו אולי מושג, תלמידה, שואלים את המדריך, את המנחה, את המורה שם, תגידו, שמענו משהו שהרחבעם זאבי, הייתה לו תורה, ולתורה הזו... קוראים תורת הטרנספר, היא פשע בינלאומי לפי מה שאנחנו יודעים. מה אתם יודעים לספר לנו על זה? מה יעשה המורה, המחנך, המדריך, המנחה? יש לו שתי אפשרויות. למלא את פיו מים ולומר, רבותיי, על זה לא מדברים כאן. ויש אפשרות שהוא עד פתח לו והוא נפתח. שתי האפשרויות, אגב, הן גרועות. כי אם האיש ממלא את פיו מים, איזה מין חינוך זה? מה זה? יש כאן צנזורה? תלמיד שואל, תשיב לו. מה זה? מסתירים, מסתתרים, מצניעים את תורתו של האיש שעליו בתוקף חוק מקימים מרכז הנצחה? הרי זה דבר שלא מתקבל על הדעת. מה אנחנו רוצים למסור? מסר כפול? קריצה בעין? אפילו בפועל אפשר לעשות את ההבחנה הזו. יש טיעון נוסף, הוא היה אוהב הארץ.
עכשיו אני מסכים, אדוני היושב-ראש, הוא היה אוהב הארץ. אני אגב לא לגמרי בטוח, כי אני לא בטוח שאדם שמביא לעולם את תורת הטרנספר, הוא אוהב הארץ או שונא הארץ. יכול להיות שאפשר לראות את זה גם באופן הזה, אבל לצורך הדיון, בואו נניח שהוא היה אוהב הארץ. חברות וחברים, כל מי שיושב כאן בארץ, כל מי שהוא אזרח המדינה, כל מי שיושב כאן מתוך בחירה, כל מי שמעורב כאן ומעורב כאן, הוא אוהב הארץ. אז בואו, למה? בגלל זה שהוא הוציא איזה כמה דברי דפוס מחורכים בעניין הארץ, אז הוא אוהב הארץ? מכל מקום, גם הוא אוהב הארץ, גם אני אוהב הארץ, גם אתם אוהבי הארץ. אז נקים מרכז אחד לכולנו, לכל אוהבי הארץ. אשר על כן, אני מסכם, אדוני היושב-ראש, כל מוקירי זכרו, מיותר לומר, זה טריוויאני, דבר למד מעניינו, זה אפילו מגוחך לומר, כל מוקירי זכרו של רחבעם זאבי, אפילו ראוי, בוודאי זכות, אבל ראוי שיאספו, ויזכרו, ויזכירו, אבל לא על חשבוננו, ולא על חשבון חינוך ילדינו, ולא על חשבון הארץ שהיא מאוד אהובה גם עלינו. בכל מקום אחר בעולם, חוק שהיה מנציח אדם עם מורשת גזענית, מפלה, שמדברת בשפה אחת לאזרחים מסוג א', ובשפה אחרת לאזרחים מסוג ב', חוק כזה היה זוכה לגינוי כאן בבית הזה. אבל כשזה בא אלינו, כשזה בשר מבשרנו, במקום שנגנה, במקום שנהיה יותר חריפים בהתנגדות שלנו, מתחילים לעלות כאן טיעונים של השתקה. השתקת המורשת הפוליטית המכוערת של גנדי, השתקת הדברים המסוכנים שהוא החדיר לשיח הציבורי. למה? כי הוא אהב לטייל בשבילי הארץ. כי הוא אהב את הארץ אבל לא את אנשיה. כי הוא היה בצבא והוא היה גנרל. שום דבר מהדברים האלה לא מכשיר ולו מילה אחת מהדברים שאמר רחבעם זאבי כאדם פוליטי. ולכן החדרת הנושאים האלה לבית הספר הישראלי היא דבר שנשלם עליו מחיר, לא רק מחיר דמים, אלא מחיר חינוכי עמוק וכואב. בשבוע שעבר ראינו נער ישראלי רוגם באבנים, סוקל, אדם ששוכב על הארץ פצוע. הוא השתמש במילים שגנדי השתמש בהם. הוא דיבר על זה שהאדם הזה לא קיים עבורו. הוא דיבר בשנאה ששמורה לקיצוניים ולמטיפים. הוא דיבר בשפה... חבר הכנסת שר, אי אפשר לקרוא קריאות ביניים בעמידה. זה יוצר מצב כאילו אתה תוקף. הוא תוקף? אבל בעניין, הוא... אבל היא רשאית לומר את דברה. השפה הזאת, שהיום נראית כבר לא כשפתם של הסבים שוטים, אלא כשפה של רוב נערי הגבעות שמחוללים ושמחים ומוכנים לרגום ערבים ולגרש אותם, השפה הזאת חדרה עמוק מדי. וצריך לא רק שלא לאשר את החוק הנוכחי, אלא לבדוק בשבע עיניים את כל מערכת החינוך הישראלית, ואת מערכת החינוך הציונית דתית במיוחד, ולראות איפה חדר הנגע הממאיר הזה, ולעקור אותו משורש, ולהוציא אותו ממערכת החינוך, ולא לתת דריסת רגל לאנשים שמדברים בשפה הזאת. זאת בושה וחרפה לכנסת ישראל ולמערכת החינוך הישראלית, שמישהו כאן חושב לכאורה במדק שפתיים ובתמימות, אבל במעשה בציניות, בראייה ארוכת טווח, ברצון לחלות את מה שעוד נשאר כבסיס הערכי של מערכת החינוך, לבוא ולהכניס את מורשתו של גנדי אל בית הספר הישראלי. ולכן טוב יעשו חברי הכנסת אם את החוק הזה ידחו על הסף. יכולה הכנסת לקיים, חייבת הכנסת לקיים, ישיבת זיכרון כי נרצח שר בישראל. חייבת להיות עצרת ממלכתית. אני לא רוצה לערער במאום על חומרה של רציחת שר בישראל, אבל מעבר לזה,
שום מורשת לא ראויה שתיכנס אל בין כותליו של בית הספר הישראלי. חבר הכנסת בני אלון, אני אומר לך כך, בשר מבשרך, אנשיך, פורעי חוק, שומרי חומות ישראל, במילים של שטנה, במילים של איום, במילים של חינוך שלי, במילים שמביישות את כולנו. הן לא מגינות על ארץ ישראל, הן לא חושבות על ארץ ישראל. היה אדם ששאלתי אותו, איך אני יכול להשתתף בהשכרה של רבין אם אתם מייחדים את ההשכרה של רבין לאוסלו? אמרו לי, יותר טוב שלא תשתתף. האם אתה חושב שזאת הייתה תשובה של בן אדם, של יהודי, של אזרח ישראלי, של אדם שיש ויכוח, למה לך לומר לה, אל תשתתפי? למה? למה? תופסת אותו כמאוס, אני תופסת אותו כמקור של רע בחברה, ולכן אני חושבת... זאת זכותה לומר? אדוני... מה אני יכול לעשות? חבר הכנסת אלון, אם אני חושבת שהמשנה הייתה שגויה, אני לא חושבת שהרצח היה מוצדק. תרשה לי להיות קצת יותר מתוחכמת מאשר להיות בעד או נגד, כן או לא. הרצח היה מגונה, ואת הרצח אני מגנה. אבל לא כל מי שנרצח צריכים להכניס את מורשתו לבית ספר. רצח כשעצמו הוא לא הכשרה לשום דבר, ובטח לא לתורתו של גנדי. העיקרון של שותפות אזרחית מלאה לא יכול להתקיים כאשר המדינה משדרת באמצעות מוסדותיה ובחיריה מסר מטריס של דחייה ושל רגשות אנטי ערביים. מזה זמן רב גזענות הפכה להיות זרם מרכזי בחברה הישראלית, מיינסטרים. פעם גזענים היו אספסוף ברחוב, היום חלק מהגזענים האלה מיוצגים בקבינט, בממשלה, והם מתגאים בהצגת תזות, אמירות, פלטפורמות, משנות אנטי-ערביות באצטלה של צורך ביטחוני, מנגנון הגנה. והדברים האלה עוברים כחוט השני. אנשים מגלים הבנה. הדבר הזה עובר ללא הסתייגות. התופעה הזאת מוסברת. אפשר לומר מוות לערבים במגרשים, והדברים עוברים ללא עונש. אפשר לומר מוות לערבים בכל מקום, והדברים האלה עוברים ללא עונש. ואני מדבר על תופעות בתוך מדינת ישראל. יש מין שתיקה שמעודדת את המשך העשבים הראשיים, שהם עשבים לא שותים כבר. באה הכנסת, הגוף הכי מיליטנטי עם הביטויים הכי קשים נגד המיעוט הערבי במדינת ישראל. מעולם לא הייתה שום כנסת כמו הכנסת הנוכחית, אדוני היושב ראש, מלאה בדברים, בביטויים, בחוקים כל כך עוינים לערבי באשר הוא ערבי. היחס אל הערבים הוא יחס אל אויבים, אל האזרחים הערבים. הוא יחס אל אויבים. יש כאן אנשים המתגאים בעובדה שהם אנטי-ערבים. זה הפך להיות הישג פוליטי. זה הפך להיות כלי לרצות את השולחים, את הגוף הבוחר, את האנשים המייצגים אותם בכנסת. אם כהנא היה נרצח בכנסת הזאת, ההרכב המתועב הזה היה מנציח את מורשתו. אתם הייתם מצביעים בעד הנצחת המורשת של כהנא בתקופה הזאת. כי יש מי שמנצל עימות מזוין, אלים, כדי להנציח רגשות אנטי-ערביים. והרי זה צורך ביטחוני, מאיימים על קיומנו. זה נכון, הוא אמר. הוא אומר, מי
שמצביע בעד החוק הזה יכול להצביע גם בעד חוק אחר. אני מצביע למשל בעד החוק הזה, לא הייתי מצביע בעד חוק אחר. הוא דיבר לדוד לוי, הוא דיבר אליך, הוא דיבר אליי, הוא דיבר ראש הממשלה, דיבר אל כולם, הוא אמר, הוא אומר. יש אנשים המבטאים דעות מתועבות בבית הזה. מה זה, זה חדש? זה חדש? זה חדש, אדם שאומר על הערבים שהם תולעים, לא שמעתי אותך מגנה אותו. לא שמעתי אותך מגנה אותו. הוא הולך עם זה, עם גב זקוף. הוא זוכה לתפיחות שקל מחברי המרכז וחברים שלו לסיעה. אדם המדבר על הערבים כעל תולעים. לא שמעתי אותך מצייץ, לא אתה ולא חבריך. הטרוריסטים הם תולעים שחברים מתחת לתפיחות. חבר הכנסת חזן, אתה מייצג אותה, את התולעים שעוברים מתחת לאדמה. אדוני היושב-ראש, אל תציתו לי פה בהערות ומדורות שאין צורך בהן. כל אחד יביע פה את דעתו ואנחנו נצביע ונכריע. נצביע ונכריע. אני, חבר הכנסת חזן, לא זואולוג, אבל בעיקר אני לא פסיכיאטר, לכן במקרה שלך אני לא יכול לטפל. חבר הכנסת טיבי, אדוני אמר לגבי האמירה והביע את מחאתו עליה והסביר למה הוא אמר, היושב-ראש, הסברו נחלט בפרוטוקול, לא לענות אם אתה תפנה. אדם, אדוני היושב-ראש, לא אוכל לבקש מהם לא להשיב. אדוני היושב-ראש, אדוני היושב-ראש, אין סימן היכר בולט יותר לגבי השר לשעבר רחבעם זאבי מאשר האות ט, טרנספר. כל אחד מכיר בעובדה שזה סימן ההיכר שלו, זאת המשנה. והעובדה שהדברים האלה נאמרו על ידו גם פעם אחר פעם, טרנספר מרצון. אגב, טרנספר מרצון זה חילופי אוכלוסין, טרנספר זה טרנספר בכוח. והוא אמר או מרצון או שלא מרצון, זאת משנתו. ותמיד זה היה על גבול, איך אמרתם, ערבים מהשטחים או ערבים שהם אזרחי מדינת ישראל, זה תמיד התבלבלו הגבולות. ולכן יש כאן אמירה אנטי-ערבית. תארו לעצמכם שיורג היידר היה מציע משהו דומה, או שאוסטריה הייתה אחרי תאונת דרכים, או אחרי שיורג היידר היה נרצח, הייתה מקימה מרכז מורשת יורג היידר. מה היו עושים היהודים בעולם ואתם הייתם בראשם? על פחות מזה, על קסינופוביה, אתם החרמתם את אוסטריה והובלתם מאבק להחרמת אוסטריה והצלחתם. צבועים, מוסר כפול, כי אתם חושבים שרק יהודים מסוימים יכולים להיות גזענים. אף אחד לא יעז בגלל ההיסטוריה לבוא איתכם חשבון על גזענות. אתם מעודדים כל אמירה אנטי-ערבית. צחוק הגורל, אדוני היושב-ראש, שהכביש המוליך מקביל ליריחו לכיוון גשר אלימבי, גשר הירדן, קוראים לו כביש רחבעם זאבי. היש אמירה בוטה, מתועבת יותר מאשר לקרוא כביש שמוליך לעבר הירדן על שמו של רחבעם זאבי? אני שיגרתי אתמול מכתב על מנת שיבטלו את השם הזה מהכביש הזה, שיקראו לשם ליד הבית שלך זואולוג על שמו של רחבעם זאבי, לא כביש המוביל לעבר נהר הירדן. אדוני היושב-ראש, הכנסת הזאת עברה שיאים רבים. אין לי ספק שראש הממשלה ואנשיו שמתיחים עלבונות ומוסר לרשות הפלסטינית, על כי במהדורת החדשות של הטלוויזיה הפלסטינית או איזה רדיו נידח ברמאללה או בצפון עזה אמר המואזן משהו על יהודים. אתם לא רואים את עצמכם, אין לכם ראי. על דבר כזה צריך להגיש גם תלונה על הסתה, גם לוועדת ההסתה וגם למוסדות בינלאומיים, כי מבית המחוקקים הישראלי גזענות הפכה להיות משנה לגיטימית. בושה הייתה ואיננה עוד. כלימה צריכה לעלות על פניך. חבר הכנסת, אני מסיים, אדוני היושב-ראש, אני מסיים. משפט אחרון. אני מסיים. מרק טווין אמר, חבר הכנסת יחיאל חזן, אל תפנה רק אליי. מרק טווין אמר שההבדל
שההבדל בין בני אדם לבין בעלי חיים אחרים הוא בעובדה שבני אדם מסמיקים. איך זה לעזאזל שאף אחד מכם לא מסמיק? תודה רבה. רבותי חברי הכנסת, אנחנו עוברים להצבעה על חוק להנצחת זכרו של רחבעם זאבי, התשס"א 2004, בקריאה שלישית. נא להצביע. מי בעד? מי נגד? מי נמנע? כן, ודאי. ארבעים ושלושה בעד, 15 נגד, אין נמנעים. אני קובע שהצעת חוק להנצחת זכרו של רחבעם זאבי, התשס"א 2004, עברה בקריאה שלישית ותיכנס לספר החוקים של מדינת ישראל. בתום הדיון הסוער הזה ולמרות ההתנגדויות הזאת, אושר החוק להנצחת זכרו של רחבעם זאבי. על פי החוק, יום הרצחו, למד בתשרי, הוא יום הזיכרון לזאבי ובו מתקיימים אירועים לזכרו. עד כאן רגעי ההכרעה שלנו להיום. להתראות.